רוצה לעשות את הלהקה שוב פעם. את הנשמות? אני החלטתי להרכיב מחדש את ההרכב. חשבנו עליך בתור מפיק. קובי גם? אריק, אמצע השיר! פה, אני חשבתי שזה ברור, זה או אני או הוא. אם אתה תמשיך עם הפרויקט הזה, אתה תשמע מהעורך דין שלי. אני לא יכול להשקיע בזה, אתה לא מבין? אני התניתי את זה, התנאי שלי הוא ברור. אתה בחוץ, זה פירוש שגם אני בחוץ. כמה זמן יש לו? 3 חודשים. עוד פעם אחת, ואני שולח אותך הביתה. דוד, חזר הביתה? לא, זה חזר. אריק! ומה עם אדמוני? אתה יודע איך זה מפיקים. אני הולך. דוד נעלם מהבית. יש קשר בין הדברים. רק תמצאו, תעלה אותו לאוטו. דוקטור, אני כבר מזמן השלמתי עם המצב שלי. ומי זה קובי? קובי זה השותף שלי ללהקה. למה שלא תעזרו אותי וזהו? זה 2 עבודה פה. באמת? יש את החיים שלפני, החיים שאחרי. הכל בסדר, אריק? דאג לבן שלך קודם, זה הרבה יותר חשוב ממני. כן, אריק. זה היה קובי.